את אור מלכה, שיספר לנו קצת על פיתוח של שנוסף ממש בימים האחרונים. אני חושב שכן, רק ביום שישי סגרנו את את הדפלוימנט, אז כן. ממש טרי מהתנור. כן, האמת שאני ששתף, נעשה איזה קודם כל הקדמה, נעים להכיר, קוראים לי אור. באמת, אני קודם כל חייב לעשות איזה קדימון, מה שנקרא. גם אני הגעתי לפרויקט בעצם מתוך מעקף. חייב להגיד שגם התמיכה בתוך הפרויקט ממפתחים קיימים היא מאוד גדולה. כלומר, מהרגע הראשון בעבודה הרגשתי גב כזה ודחיפה לאורך כל הדרך, ובאמת כחלק מתוך, גם כמו בינה, התחלתי מדברים קטנים, עד שבעצם שמתי לב למשהו שקצת לא ישב לי, ותהיתי לעצמי בעצם איך מנגישים את הדבר הזה באמת לפרויקט לציבור, בפרויקט שאמור להיות מיועד לציבור הרחב. אז באמת, נועם עשה כזה איזה טיזר לגבי מה שאני הולך לדבר עליו. אז בעצם היה כפתור של דיווח על באג במערכת. באג, מי שלא מכיר, זה איזושהי בעיה או משהו שלא מסתדר או לא עובד תקין במערכת. ובעצם זה היה מפנה עד יום שישי פחות או יותר, זה ממש ממש טרי, לעמוד שבו אנחנו, עמוד פיתוחי לחלוטין, שבעצם אנשים מהציבור לא צריכים כאילו להיכנס אליו או ליצור משתמש בפלטפורמה הזאת כדי לפתוח פנייה, ובאמת זה היה משהו שהיה פחות מונגש לציבור. ובאמת מתוך מחשבה של אוקיי, אני חשבתי על כיוון שיהיה, הפלטפורמה תהיה באמת ידידותית למשתמש, והמשתמש הוא הציבור, אז איך אני מנגיש את זה לציבור הרחב ולאדם בקצה. ובאמת חשבתי על איזשהו פלואו שצריך לעבוד פה, בעצם לקשר בין מפתחים, שזה מפתחים, ואני אומר את זה בצורה רחבה, כי זה לא איזה גוף שחברה ויש לי איזה תומך בטלפוני בצד השני, אלא באמת מפתחים שבאים ורוצים לעזור ורוצים לתרום מהזמן שלהם, לבין אנשים בקצה שבאמת אכפת להם ורוצים לשפר את המערכת כמשתמשים. אז באמת חשבתי על זה ומצאתי איזשהו תהליך שנראה לי שאני לא ארחיב עליו כרגע מבחינה טכנית, ומצאתי איזושהי אפשרות לחבר בין דאטאבוס לבין הפלטפורמה בה אנחנו עובדים, שזה גיטאב. ובאמת הצלחנו ליצור איזשהו תהליך שעובד מקצה לקצה, שבו בעצם משתמשים יכולים להשאיר דיווחים על תקלות, ובעצם לבקש בקשות שהיו רוצים במערכת, בעצם פיצ'רים שלא קיימים, שהיו רוצים שכן יהיו קיימים במערכת. ובאמת, כמו שנועם אמר, העלינו את זה בשישי האחרון, וכבר בראשון קיבלנו פנייה מרשות מקומית, ששמתי לב לזה היום, אז זה לגמרי משמח, ועכשיו בעצם אנשים יכולים לבוא ולבקש איזושהי שיפור למערכת, ובעצם גם להביא את מה שנקרא את דרישת הציבור וצורכי הציבור לפרונט, תרתי משמע. וזהו, וגם כאילו אני אוסיף שהמגע של הפרויקטים אחרי יום יום של כולנו, זאת גם הסיבה העיקרית, זאת אחת הסיבות העיקריות שבעצם כל כך התחברתי לפרויקט הזה. וזהו. כיף, תודה רבה. אז בעצם בעיניי זה דבר, א' כל, מי שמרגיש בנוח ומרגיש בכיף עם גיטה, גם אם הוא לא מפתח, אז אני ממש מזמין אתכם להיכנס לתוך הגיטאב שלנו. יש בעצם קישור בפינה השמאלית העליונה של האתר שיוביל אתכם לגיטאב, ליד הכפתור של הדארק מוד, שהוא כל כך חשוב, גם תוצר של מפתחים נמרצים. ובעצם יש לנו גם, הנה,
יש לנו גם את הערוץ Slack, שזה בעצם המקום שבו נמצאים כל האנשים מפתחים ולא מפתחים, שבעיקר דרך הסדנה הגיעו לתוך הפרויקט הזה של דאטאבוס. מי שרוצה להשתלב יותר מהכיוון של קהילת מעקף, אז יש את ערוץ הדיסקורד שלנו, כן? ששם יש אנשים סניורים, ג'וניורים, זה מקום שהרבה יותר נוח לשאול בו המון שאלות ובצורה שהיא הרבה פחות שיפוטית והרבה יותר פתוחה, ולהיכנס ולא משנה כן יודעים ולא יודעים ומה זה, לבוא ולשאול ולהתעניין. יש את ה-issues ב-GitHub, שזה מקום שבו אנחנו מדברים על בעיות קונקרטיות, כן? וגם הטופס שאור יצר, שהוא הראה בעצם ממש לפני רגע, זה טופס שהוא מוביל לפתיחה של אישיו בגיטאב. האישיו הזה יכיל את הפרטים מהטופס ויהיה אפשר ללמוד ולקרוא ולהבין. ולמי שרוצה להיכנס ולהתחיל לתרום לקוד פתוח של דאטאבוס, אז יש לנו בתוך הרפוזיטורי קובץ contribution MD עם כל מיני המלצות והנחיות לגבי איך להיכנס. אז בעצם זה איזה שהם take away למפתחים בעיקר שמעוניינים להצטרף ולעבוד. עכשיו חשוב רגע ועוד משהו, מי לחבר'ה שהם פחות מפתחים, אז גם אנחנו מאוד מזמינים ליצור קשר ולדבר איתנו, בעיקר בסלק, כן? יש שם מקום בעצם מה חסר לנו, חסר גם אנשים שמתעניינים בעיצוב, חסר המון אנשים שמבינים בתחבורה ציבורית, להבין ולאפיין את הבעיות ולהבין מה אנחנו רואים בתוך הנתונים, ולהשתתף בדיונים שהולכים שם על דאטה שיוצא ומגיע, וגם להבין מה חשוב ומה פחות חשוב ומה יעזור לקדם מדיניות תחבורה ציבורית נכונה. אז הסלק שלנו זה המקום בשביל לפתח דיוני עומק.